עוד מעט תוצאות הביניים של מצעד האיוולת, אבל לפני כן, אם היינו מספרים לכם על מסילה שנבנתה ורק אחר כך התברר שהיא לא מתאימה לרכבת, או אם היינו מגלים לכם על רציף חדש בתחנת רכבת חדשה שלא מתאים לקרונות, ואם היינו מוסיפים לכם שכל זה גם עלה לכולנו הרבה מאוד מאות מיליוני שקלים, בטח הייתם מתפוצצים מצחוק. הבעיה שהסיפור הזה הוא כל כך עצוב ומקומם שקשה לצחוק. רכבת ישראל, המוסד שמגדיר מחדש את המושג חלם. הנה. ברוכים הבאים לתחנת הרכבת החדשה של ראש העין. יש כאן כל מה שתחנת רכבת חדשה ומודרנית צריכה, אבל הרכבות לא עוצרות כאן. מה קרה? לפני 5 שנים נבנתה התחנה הזאת כתחנת מעבר בקו שבין תל אביב לכפר סבא. אבל מיד שהסתיימה הבנייה, התבררה טעות קטנה ומצערת. מיקום התחנה פשוט איננו מאפשר את נסיעת הרכבת לכפר סבא. רכבת ישראל זה מדינת חלם, זה כספים שנזרקים לחינם, אין ביקורת, אין מי שיבקר, אין מי שיפקח, אין מי שייתן דין וחשבון. יכולתי להגיד את המילה חלם ויכולתי להגיד את המילה איוולת, אבל אני מפחד שזה חוזר על עצמו יותר מדי, אבל זה פשוט ככה, אין לי מילים אחרות לתאר את זה. חזרה לתחנה החדשה בראש העין. אז מה עושים כשהתחנה לא במקום? מה עושים? בונים תחנה חדשה לראש העין. הנה, שימו לב, ממש כאן מאחורינו במרחק 750 מטר מהתחנה ההיא, ועכשיו הכל בסדר בחלם. ההיא עלתה 22 מיליון שקל, גם זאת עלתה 22 מיליון שקל. אופס, הלכו להם 44 מיליון שקל. ככה זה. נסיעה טובה. אוי כמה שהפוליטיקאים שלנו אוהבים לדבר על הרכבת. הרכבת כמילת הקסמים, כפתרון לכל בעיותינו. בעיות התעסוקה, טכנולוגיה, נוחות, תאונות הדרכים, ממש אירופה בישראל. 20 מיליארד שקל, תקשיבו טוב, 20 מיליארד שקל מזרימה המדינה בשנים האחרונות למען רכבת ישראל. ומה אנחנו מקבלים? 2 תחנות רכבת בראש העין, אחת חדשה ואחת חדשה יותר, וזו רק דוגמה אחת למצעד האיוולת של רכבת ישראל. שתייה חמה, שתייה קרה, סנדוויצ'ים, ברגלה, שתייה חמה, שתייה קרה, חטיפים, סנדוויצ'ים, רכבת ריקה. אני אישית בבוקר מירושלים, מדבר לעצמי. פשוט אני עובר, שתייה חמה, שתייה קרה, אף אחד לא נמצא. עוד רכבת יוצאת מירושלים לתל אביב. אנחנו ספרנו 21 אנשים כאן ברכבת עם 300 מקומות ישיבה. 600 מיליון שקל הוציאה מדינת ישראל על שדרוג המסילה לירושלים. מסילה זמנית, זאת תוצאה ל2.5 בלבד, בקרוב יצטרכו לבנות מסילה חדשה, עוד כמה מאות מיליונים. נסיעה טובה. אנחנו לא ממלאים אפילו אוטובוס. הכמות של אנשים שיש פה לא ממלאת אפילו אוטובוס. מישהו פה פושק את המדינה. משה חזות היה פקח ומנהל תחנה ברכבת. הוא פוטר אחרי שהתריע על שורה של מחדלים, בזבוזים וחלמאויות. אין גוף שלא מצא ברכבת ישראל, בקו הזה, את כל הבעיות בטיחות הכי קשות שיש. בין היתר הוא דיבר גם על הקו הזה לירושלים, קו עליו חיבר מבקר המדינה דוח חמור של 55 עמודים, ועליו קבעה ועדת ביקורת המדינה של הכנסת שהוא פרויקט מיותר. ראיתי אסונות מול העיניים שלי. מישהו צריך לעצור את זה, מישהו צריך למנוע את זה ולעצור. זוהי הפעם הראשונה שחזות מתראיין, והוא מצייר לנו תמונה קשה של רכבת איטית, ריקה וגם מאוד לא בטוחה. זה קו שנבנה, אין לו 10 חודשים, אי אפשר לעלות מבית שמש לירושלים מעל 60 קמ"ש. יש הגבלות שעד 60 קמ"ש, וב-60 קמ"ש אנחנו מרגישים ממש מכות שממש בתור פקח אני אומר לך איזה מכה לא נעימה. לשמוע ולא להאמין. סללו מסילה חדשה, קנו רכבות, אבל הרכבות לא מתאימות לפסים, ולכן ההוראה היא לנסוע לאט, לאט מאוד. ובכל זאת, לפחות פעמיים בשבוע מגיעה הרכבת ליעדה עם סדקים חמורים בחוגונים, בשלדת הרכבת. עד היום, בחצי שנה האחרונה, נשברו מעל ל-60 חוגונים. שעלות של כל חוגון, תיקון של חוגון, מעל 1,000,000 שקל, כל עלות של חוגון. ביום שזה יישבר חוגון, באמצע נסיעה, אף אחד לא יודע להעריך את גודל הנזק. שתייה חמה, שתייה קרה, קפה, נס, תה, סנדוויצ'ים.
קפצנו לרכבת אחרת, בקרון הזה אין לאוהד ללוש שום סיכוי לעבור עם העגלה. לא פעם ולא פעם נשארת על הרצפה. אנחנו משלמים 22 שקל בשביל כרטיס של ישירה, ואנחנו יושבים פה על הרצפה כי אין מקום. זה לא מסובך, בסך הכל צריך להביא עוד כמה קרונות, עוד כמה רכבות, זה לא כזה סיפור. ולא, זאת לא הרכבת לבומביי, זו הרכבת לחיפה. ומה שמחבר בינה לבין הרכבת לירושלים זה קו אחד, קו של רשלנות, של חוסר תכנון ושל זלזול. מאחרת כל פעם, חצי שעה, יותר אפילו. כל יום אני נתקל בבעיות, באיחורים ובעיכובים, לא לעניין פשוט. כן, האיחורים והצפיפות הם לא עניין של כוח עליון, הם עניין של כוח הרבה יותר אנושי וארצי. קוראים לו הנהלת הרכבת. הנהלה שעדיין עוד לא החליטה, אחרי כל כך הרבה שנים, באיזה רכבת היא רוצה להסיע אותנו. כל המערך הטכני של הרכבת, ממש, אם אפשר להגיד את זה במילה לא נעימה, ממש דפוק עד יסוד. כל שנתיים מביאים לנו רכבות חדשות, שעד שהטכנאים לומדים להכיר אותם, הם כבר מביאים משהו חדש, ואז צריכים עוד פעם למצוא את הבעיות של הדברים החדשים. ואתה רואה את זה ברמת איחורים, שאין יום שהרכבת פשוט לא נתקעת על ימין ועל שמאל. שעת ערב, הגענו לתחנה האחרונה במצעד האיוולת שלנו. תחנת רחוב ההגנה בתל אביב. תחנה חדשה יחסית, שימו לב לרציף. הרציף קצר מדי, או שאולי הרכבת ארוכה מדי. כל תחנות הרכבת כמעט שקיימות, שאני יודע, היה בנהריה העריכו, בעכו העריכו, בבית יהושע העריכו, בבנימין העריכו, בהרצליה העריכו, בנו והעריכו. פה למעשה אנחנו רואים את זה ויזואלית, שגם עכשיו מבצעים פה שיפוצים. זאת אומרת, כל תחנות הרכבת בדיוק, זה אותו ביזיון. קונים קרונות, יודעים את האורך של הקרונות, אורך הקרונות לא יכול לעבור מספר מסוים של קרונות, שזה 10 קרונות, אי אפשר לבנות רכבת יותר ארוכה ממנה, אז מהרגע הראשון יודעים את האורך של הרציף שהרצוי, פשוט לא חושבים לפני שעושים. ומי שמשלם, אף אחד לא משלם את זה מהכיס שלו, בגלל זה אין לאף אחד בעיה. קם בן אדם ומטריע בפני מערכת גדולה, מערכת משומנת, מערכת שיודעת גם להגן על עצמה, אבל הוא מטריע כעובד מבפנים על דברים שהוא רואה מבפנים. יש פה למעשה בדק בית בחינם, וברגע שהוא מתחיל להעלות את הדברים, מלבישים עליו תיקים על גבי תיקים של כביכול בעיות משמעת, ואתה יכול לראות את התיקים שיש אצלי במשרד שקשורים למשה חזות, ערימות של דברים שלא קשורים לכלום. אז לאן נוסעת הרכבת? לא ברור. 20 מיליארד שקל כבר אמרנו הושקעו בה בשנים האחרונות, 6 מיליארד שקל זהו תקציבה לשנה הבאה. וזהו רק תקציב המטה של הרכבת בשנה הבאה, 194 מיליון שקל, תקציב המטה שאחראי לכל התקלות. ושימו לב לסעיף הזה בתקציב המטה, 6 מיליון שקל עבור דוברות ויחסי ציבור. נו, טוב, יש להם באמת הרבה מה להסביר שם ברכבת ישראל. אז במסגרת ה6 מיליון שקל, זאת התגובה שקיבלנו